בדמיון הכל שקוף, כתבה ריקי זקן. בואו נהפוך את העצב לשמחה, נתחיל בראש עם מחשבה טובה, אולי על קיץ עם גלידה, נתחיל בראש את המסיבה. נחלום על השלום והוא יגיע בבוא היום. בואו נחלום על השלום, נחלום שאנחנו חזקים, היכולים לצלוח כל דרך, נחלום שאנו בריאים, לא פחות ולא בערך. נחלום על ניצחון המחכה בסוף הדרך, נתחיל במחשבה בעלת ערך. נהפוך את העצב לשמחה, כי בדמיון אפשר לעוף, על דמיון אפשר לצוף, בדמיון הכל שקוף. נדמיין את מה שאי אפשר, את מה שכל אחד חושב שהוא לא יכול. לא רואים את כל היופי עם ראש טמון בחול. נדמיין את המחול עם אורות מעבבים באולם גדול. נהפוך את העצב לשמחה ונתחיל לרקוד. בואו נאמין שאפשר, נאמין שהעצב הוא דבר שנגמר. נתחיל בראש, נדמיין את המחול, לדמיין כל אחד יכול. בואו נדמיין שכבר ניצחנו בגדול. כי בדמיון אפשר לעוף, על דמיון אפשר לצוף, בדמיון הכל שקוף.